מה שנדבר היום זה על תענית אסתר. למה מתענים את תענית אסתר? אמנם היה כתוב בנושא משהו אחר, אבל זה כאלה, כשמבקשים לי לדבר על לתת נושא שבוע לפני השיחה, לא תמיד פוגעים. אז אנחנו נדבר היום על תענית אסתר. למה מתענים לפני פורים? ולמה קוראים לזה תענית אסתר? ומה הסיבה? אנחנו מיד נראה שזה לא דבר כזה פשוט. זה דיון בהלכה, וגם בסופו של דבר זה נהיה סוגיה אמונית פנימית. בהשגחה פרטית גם מזדמן לי היום איזשהו ספר שהוא מאוד קשור לעניין, אני חושב, אני אדבר עליו בסוף השיעור. בואו טיפה נציף רק את הקשיים, בסדר? קודם כל, דבר ראשון, כל תענית שגוזרים על הציבור, זה גזירה חמורה. זה לא ככה, יאללה, שלופים מהכיס, אופה, קוסמות. זה לגזור על אנשים שלא יאכלו ולא ישתו, דבר חמור. חייבת להיות סיבה ברורה. חייבת להיות סיבה ברורה, מוגדרת, מובהקת. תענית אסתר, הסיבה היא לא מובהקת. מה בדיוק היה? זה שאלה ראשונה. שאלה שנייה, לגבי תענית אסתר, אני כבר כאילו קצת נוקט עמדה, אבל היא לא בתאריך הנכון, והיא גם לא באורך הנכון. כי במגילת אסתר, המקום היחיד שהייתה בו תענית, שאסתר התענתה בה, זה בחודש ניסן. ושם אסתר התענתה שלושה ימים, אסתר ומרדכי, צמו שלושה ימים לילה ויום, בחודש ניסן. אז איך הגענו לתענית בחודש אדר? בי"ג באדר. אז זה בעיה שנייה. אתם איתי? בנות, יפה. הבעיה השלישית היא שיש לנו כלל. יש לנו כלל, מה קורה שם? זה מזומים. יש מגילה שנקראת מגילת תענית. שמעתם על מגילת תענית? יפה. מגילת תענית כתובים בכל מיני תאריכים וימים טובים שקרו לעם ישראל. כל מיני אירועים שקרו לעם ישראל. ובימים האלו אסור להתענות ואסור לספוד וכו'. יום י"ג באדר, שבו מתענים תענית אסתר, זה יום שאסור להתענות בו פעמיים. פעמיים אסור להתענות בו. פעם אחת כי זה יום ניקנור. מהו יום ניקנור? היה יום טוב. לעם ישראל היה יום ש... ניקנור, שר צבא יוון, איים על ירושלים, וביום הזה הוא נהרג, אז עשו איזה יום טוב. ופעם שנייה, כי יש לנו כלל, כלומר, יש כאלה שאומרים, אז אנחנו מיד נראה את זה בפנים בתוך המקורות, אבל הטענה ההלכתית היא שבעצם מגילת תענית בטלה, ביטלו את כל הימים הטובים שרשומים במגילת תענית, חוץ מחנוכה ופורים. פורים וחנוכה לא בטלים. ויש לנו כלל שכל יום שהוא חג, לא מתענים יום לפניו. לא מתענים יום לפנה, לא מתענים בערב חנוכה, לא מתענים בערב פסח, חוץ מתענית בחורות, לא מתענים בערב חג, ערב חג זה כבר ההערה של החג, אז פתאום יש כאן תענית, ועכשיו, גם זה באמת אובייקטיבית, זה קשה, כי מתענים, ואז עוברים לביסומי, והתנודות האלו, אז כל הדברים האלו ביחד מביאים לשאול אותנו את השאלה, מהי תענית אסתר, ועל מה היא נגזרה, מה הסיבה שלה? אנחנו נראה מיד במקורות שלפנינו מגוון מקורות, ומגוון טעמים, אני בעיקר חותר להגיע לטעם האחרון. בסדר? יש פה שלושה או ארבעה טעמים. בעיקר אני חותר להגיע לטעם האחרון. בואו נראה את הפסוקים. ותכתוב אסתר המלכה בת אביחיל ומרדכי היהודי את כל תוקף לקיים את כל, את איגרת הפורים הזאת השנית. וישלח ספרים אל כל היהודים, אל 27 מדינה, מלכות אחשוורוש דברי שלום ואמת. לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם, כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכה, וכאשר קיימו על נפשם ועל זרעם, דברי עצמות וזעקתם, ומאמר אסתר קיים, דברי הפורים האלה בנכתב בספר. אז כתוב כאן, בפסוק למד א', דברי עצמות וזעקתם. מה הם דברי עצמות וזעקתם? הפשטות, שבתקנה היסודית של פורים, היה מובנה שם גם צום. ככה זה, ככה משמעות הפסוקים. אבל איבן עזרא אומר, מה פתאום? לא ככה, תראו מה אומר איבן עזרא. וטעם קיימו על נפשם ועל זרם דברי עצומות על דעת רבים על יום תענית אסתר. תודה רבה.
אז בסדר, זה חם. שניהם חם, לא נורא. גם זה וגם זה וגם זה. הוא קטן. אומר אבן עזרא, בטעם קימו על נפשם ועל זרם בדברי עצומות על דעת רבים על יום תענית אסתר, והמכחישים אמרו כי על שלושה ימים שהתענו בניסן הכתוב מדבר, וכל ישראל רואים להתענות כן תמיד. כלומר, אומר אבן עזרא, אם אנחנו הולכים לפי הפשט, פשט הפשוט, דברי עצומות וזעקתם, זה אומר שכמו שאסתר ומרדכי וכל עם ישראל התענו באותה השנה שלושה ימים בחודש ניסן, ככה גם אנחנו צריכים להתענות שלושה ימים. מתי? בחודש ניסן. יש בעיה. מה הבעיה? פסח, לא? שהם יתענו בפסח וזה, לא מתענים בחודש ניסן, נפתור את הבעיה. אז זה לא יהיה בניסן, זה יהיה טיפה לפני. אבל צריך להתענות שלושה ימים. זה פשט הפשוט, נכון? ככה אומר אבן עזרא. אבל לפי, אומר אבן עזרא, ולפי דעתנו, חכמנו זה לקבוע תענית ביום הפחד. וטעם, או, יישר כוח, אליהו, הנה, יש פה, הגיעו הדפים לבנים והדפות לבנות. יפה. יופי, תן, תעביר לזה, לקלות. אז אומר אבן עזרא, לא, אני אומר ככה, הפוך. טעם התענית, כבר רומז כאן, רומז כבר על איזשהו טעם. טעם התענית זה יום הפחד. מהו יום הפחד? יום הפחד זה יום י"ג באדר, שבו היהודים היו צריכים לצאת למלחמה נגד אויביהם. זה היום שבו האויבים רצו לשלוט בהם. זה יום הפחד. ועל היום הזה תקנו תענית. בסדר? עכשיו, זה דבר, כשבודקים את זה, זה נראה דבר במבט ראשון לא הגיוני, נכון? מה פתאום להתענות ביום שאתה נלחם? הרי זה לא... אבל כשבודקים את זה בתנ"ך, רואים הרבה מאוד דוגמאות לתעניות דווקא ביום מלחמה. לדוגמה, בספר שמואל, ששמואל כונס את כל העם למלחמה בפלישתים, הוא כונס אותם אל המצפה, שם הם עושים צום ותענית ושופכים מים לפני השם, ומשם יוצאים למלחמה. או לדוגמה, שאול, כשגם הוא הולך להילחם נגד פלישתים, הוא משביע את העם, ויואל שאול את העם, איש אל יטעם, אל יאכל לחם עד הערב. גוזר גזירה, יונתן לא יודע מזה וטועה מעט דבש. אבל שאול גוזר גזירה שאף אחד לא יאכל כלום. גם בספר המכבים, אנחנו מוצאים את יהודה המכבי, לפני שהוא יוצא לקרבות, כונס את כולם אליו, עושים תפילות, עושים צומות, עושים תעניות, ומשם יוצאים לקרב. הנחת היסוד היא שאנחנו לא יכולים, אנחנו לא מנצחים במלחמה כי אנחנו יותר חזקים מהם, או יותר רבים מהם, אלא כי הקדוש ברוך הוא איתנו. וכדי שהקדוש ברוך הוא יהיה איתנו, אז צריך להתפלל ולצום. אז אומר אבן עזרא, התקנה הייתה בימי מרדכי ואסתר, לצום ביום המלחמה. יום המלחמה, מה הוא היה? י"ג באדר, זה נקרא יום קהילה לכל. אז מה כתוב כאן? דברי הצומות וזעקתם. צומות וזעקתם זה לשון יחיד או רבים? רבים. אומר אבן עזרא, לא. לפי דעתי חכמנו קבוע תענית יום הפחד, בטעם דברי הצומות על הנזכרים בספר זכריה, שהם בתמוז ואב ותשרי בטבת, והטעם, כי קיימו היהודים על נפשם לשמוח מימי הפורים, כאשר קיימו על נפשם ועל זרם להתענות בימי אבלם, כאשר הובקה העיר ונשרף הבית. כי הנביא לא ציוון שהתענו כאשר הפרש במקומו, ואנחנו חייבים שלא נשיג גבול ראשונים. כלומר, אומר אבן עזרא, מה פירוש הפסוק? חידוש גדול מאוד, אומר ככה. היהודים קיבלו עליהם את ימי הפורים. כמו מה הם קיבלו עליהם את ימי הפורים? כמו שהם קיבלו עליהם את הצומות, איזה צומות? צום י"ז בתמוז, צום תשעה באב, צום גדליה. כמו שהיהודים קיבלו על עצמם את הצומות הללו, את דברי הצומות וזעקתם, ככה הם קיבלו על עצמם גם את ימי הפורים. מה כוללים ימי הפורים? הם כוללים ימי משתה ושמחה ביום י"ד ותתוו, והם כוללים יום צום ותענית בי"ג באדר, שזה היה יום הפחד הגדול, כי זה היה היום שבו הם נלחמו. זה היה חבילה. וקיבלו את הכל כמו שקיבלו את התעניות, כמו שאנחנו צמים, י"ז בתמוז אף אחד לא מפקפק, עשרה בטבת אף אחד לא מפקפק, צום דלר אף אחד לא מפקפק, ככה אנחנו נצום את י"ג באדר ואיש לא יפקפק, ונשמח בפורים וגם כן. זה קבלה של
קבלה של האומה. היהודים קיבלו את הדבר הזה על עצמם. זה דעת האבן עזרא. וככה גם אומר הריטב"א במסכת תענית. בואו נקרא את זה. הוא מביא כאן את דעת הרייבד. מעטם מה שמתענים העולם ביום י"ג באדר לפני פורים, אף על גב שהיום ניקנור, הם עושים לפי שיטתנו שבטלה מגילת תענית. אבל דעת הרייבד ז"ל, שאף על פי שבטלה מגילת תענית, היינו לעניין שאין לנו לעשותן יום טוב ולהימנע מהם בהספד, אבל ודאי הם גוזרים בו תענית ציבור. אז אם ככה לפי הרייבד, איך גזרו תענית ציבור לפני פורים? הרי אמרנו יום לפני פורים הוא יום, שאסור לגזור בו תעניות ציבור. ולדבריו קשה מאוד, יום י"ג שלפני פורים, שיום ניקרון אנחנו מתענים בו. והוא פירש הרייבד, כי יום שלפני פורים אינו כשאר תענית לדחותו. מתי דוחים תענית, מתי חג דוחה תענית? כאשר התענית היא מגיעה לזכר איזה צרה, לזכר איזה חורבן. אז אם יש לך יום טוב שמופיע במגילת תענית, או יש לך אפילו יום לפני, אתה לא תצום. אבל אומר הרייבד, תענית אסתר היא משהו אחר. יום שלפני פורים אינו כשאר תענית לדחותו, כי זכר לנס שנעשה בו. זה תענית שמזכירה לנו את הנס הגדול שהיה מתי? בי"ג באדר. שניצחו מעטים את הרבים. כי אחרי הכל היהודים היו מעטים, נכון? יש כאן אימפריה שלמה. והיהודים מסתערים, ולמי אמר שהיהודים הצליחו להכריע? הרי מה שאחשוורוש אמר במגילה זה שהוא לא מתערב. היהודים יכולים להיקהל ולעמוד על נפשם. מי אמר שהם יצליחו? הם הצליחו, הייתה להם סייעתא דשמיא עצומה, כי הם התפללו, כי הם זעקו, כי הם צמו, זכר לניצחון, אנחנו צמים. לא, זה לא זכר לצרה. אם היה זכר לצרה, אז אסור לטענות ערב פורים. לא, לא מטענים, ערב פורים, נכון? ערב פורים, לא גוזרים תענית על הציבור. אבל אומר הרייבד, התענית כאן היא תענית של שמחה. זה כמו, לא עלינו ולא עליכם ולא על אף אחד, אבל יש... מנהג, אנשים לא צמים, יש אנשים שצמים ביורצייט של ההורים שלהם. ביום ההזכרה של ההורים, אז יש כאלה שנוהגים לטענות ולצום. זה לא טוב. אז יש כאלה שצמים, נגיד, כאילו, בלי להתכוון עם זה, כי הוא לקח את אשתו ללידה, חדר לידה. וזה, והוא חיכה איתה, וזה. עברו 24 שנים, וואי, לא אכלתי כלום, מרוב הזה, לא, הספקתי לאכול. צמתי, צום! אבל איזה צום זה? זה שמחה. מרוב שהוא היה בעננים ואדרנלין ועניינים, הוא בכלל לא חשב, זכר לאכול. כן? פתאום אחרי שנולד הילד או אחרי זה, הוא פתאום מרגיש שהוא רעב. אז נגיד שזכר לאירוע הזה, כל שנה הוא יגיד, אני עצום כל שנה, זכר לצום שצמתי, להזכיר לי את החוויה הזאת, איך זה נראה כששוכחים לאכול מרוב שמחה. קורה דבר כזה, נכון? יש כאן אנשים מתרגשים, אני כאן מתרגש, אני לא יכול לאכול. כאילו, אחרי שנגמר, אז פתאום אני נערב. אז זה הבדל גדול. אז לכן, לפי הרייבד הזה, תענית אסתר היא גם כן חלק מהשמחה. היא חלק מהניצחון, היא חלק מהנס. היא לא דבר שבא על איזה חורבן או על איזה צער, אלא היא חלק מהמגמה. בואו נסיים את דברי הרייבד. אז מה זה... והוא פירש כי יום שלפני פורים לא קישרת לדחותו, כי זכר הנס שנעשה בו, ועוד שכבר קיבלו עליהם בימי מרדכי ואסתר כדכתיב, ואשר קימו על נפשם ועל זרם, דברי עצומות וזעקתם. מה הכוונה? פירושו, כי כשקיבלו עליהם עניין ימי הפורים, כך קיבלו עליהם עניין עצומות שבזמן ההוא. כן. ו... בסדר, זה כאילו, הוא חולק על אבן עזרא. אבן עזרא אמר, דברי עצומות וזעקתם, הכוונה, כמו שקיבלנו את עצום, את ארבעת עצומות, ככה קיבלנו את ימי הפורים. אומר, רייבד, מה פתאום? זה לא קשור לארבעת עצומות. דברי עצומות וזעקתם, אלה עצומות הרלוונטיים לעניין. עצום של פורים, שקרה בפורים. ולמה צמנו בפורים? כי התפללנו שהקדוש ברוך הוא יהיה איתנו ויעזרנו על דבר כבוד שלנו במלחמה. ומכיוון שזה עבד והצליח, אנחנו זוכרים את הנס הזה ומזכירים את נס הניצחון דרך הצום. האם את כאן? אז אני מסכם. עד עכשיו ראינו שני טעמים לתענית אסתר. טעם אחד, אומר אבן עזרא, בגלל יום הפחד, היה יום מפחיד, כמעט זה הרגו אותנו כאילו יותר, משהו יותר כזה מקובץ, וקיבלו את זה כמו ארבע עצומות, והרייבד אומר, מה פתאום, זה לא בגלל איזה צער, כי אז יש בעיה, אי אפשר לצום לפני פורים, זה בגלל חלק מהזכירת הניצחון וכו'. בוא נראה את הרמב״ם. אומר הרמב״ם, נהגו כל ישראל בזמנים האלו להתענות ב-13 באדר, זכר לתענית שהתענו בימי המן, שנאמר דברי עצומות וזעקתם. ואם חל 13 באדר להיות בשבת, מקדימים להתענים ביום חמישי שהוא 11.
יפה. אז הרמב״ם במפורש אומר שמטענים זכר לטענית שהטענו בימי המן. כמו מי זה? למה זה רומז? איזה טענית? צריך לקטק בדברי הרמב״ם. בימי המן זה מדבר על טעניות שהטענו כשהמן היה חי. מתי הטענו כשהמן היה חי? מה? ימי הפחד. מה? כלומר ב? בניסן. כן. ככה אומר הרמב״ם. ואז עוד פעם יש לנו קושייה, אז איך הגענו ל... נכון, בימי המן, בימי המן, המן חי. עם ישראל שהטענה ביוד ג' באדר, בזמן הקרב, זה כבר היה שנה אחרי שהמן נהרג. אומר, כדי להסביר את הרמב״ם הזה, בואו נראה את ארוך השולחן. תראו כאן את את סעיף ב'. אין לשאול, הרי צום זה מפורש בקרד, הכתיב לקיים את ימי הפורים, כאשר קימו הנפשם דברי עצמות וזעקתם. אך באמת, את דברי עצמות לא קיה לקיים, אלא אחי פירושו לקיים את ימי הפורים למשתה ושמחה, כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכה, וכאשר קימו על נפשם ועל זרם דברי עצמות וזעקתם. כלומר, כמו שכל ישראל קיבלו עליהם ארבע תעניות לזכר חורבן בית המקדש, כמו כן קיבלו עליהם ימים אלו למשתה ושמחה. וחייבים להגיד כן, דעת תענית מרדכי ואסתר היו בניסן, כמפורש מסכת סופרים. במה כתוב מסכת סופרים? מנהג רבותינו שבמערב להתענות ג' ימי צום מרדכי ואסתר פירודות לאחר פורים שני וחמישי, ולמה הם מתענים אותו בחודש ניסן, מפני שבאחד מדברי ניסן הוקם המשכן. כן. אז מה הוא אומר? פתאום אנחנו כאן מופתעים. אנחנו מוצאים כאן מקור, מסכת סופרים, שאומר שהיו כאלה שהיו נוהגים להתענות שלושה ימים. שלושה ימים, לא יום אחד. רק לא מתענים את זה בחודש ניסן, בגלל שבחודש ניסן זה חודש של ימים טובים, נבנה בו המשכן, ומאלף בניסן יש חנוכת המשכן, אז לא מתענים בו. אז הקדימו את זה קצת. וגם לא יתענו את זה ברצף, כמו אסתר המלכה, כי זה מאוד מאוד קשה, יתענו את זה פרודות, שני, חמישי, שני. אבל יש חסידים ואנשי מעשה שמתענים, עושים את זה ממש כמו שהיה. שלושה ימים מתענים. לא בניסן, כי אי אפשר בניסן, ולא ברצף, כי זה קשה מדי, אז עושים את זה מפורק. אז בעצם פה יש לנו כאן נתיב אחר. כן? אומר ארוך השולחן, אלו גם דברי הרמב״ם, גם דברי הרמב״ם מוכח, כן, שכתב זכר לתענית שתענו בימי המן, ויסקה דעתך דקיבלו עליהם, אין זה זכר אלא חוב גמור, תענית לדברי קבלה וחמיר טובה, ובאמת ענן מקילין הטובה בתענית אסתר כמו שהתבהר. כלומר, אומר ארוך השולחן, הרמב״ם אומר שיש כאלה שמתענים זכר לתענית שהיה בימי המן, לא שקיבלו עליהם, אלא הם עושים זכר. ברור הדבר, אומר ארוך השולחן, שהתענית שמתענים היא בעצם זכר לאותה תענית שעשתה אסתר ומרדכי בחודש ניסן שלושה ימים. זה התענית, זה בעצם המקור. לא בגלל המלחמה, לא, מה פתאום, זה לא קשור למלחמה. זה תענית, זכר למה שעשתה אסתר ושהיא התענתה וכו' וכו'. זכר זה אנחנו צמים, ויש כאלה באמת שצמים, כמה? שלושה ימים. אומר, ארוך השולחן, ולכן נהגו כל ישראל הבריאים להתענות. זו הסיבה שמקילים בזה מאוד, כי זה לא קיבלו על עצמם את תענית אסתר בחובה גמורה. קיבלו את זה זכר, ולכן בתענית אסתר יש הרבה קולות, מישהו קצת חולה, כן אשר. או, אז זה מה שהוא אומר. זהו, הנה, זה הדבר הבא. ולכן נהגו כל ישראל הבריאים להתענות ביוד ג' באדר, ואומרים סליחות ווידוי ואבינו מלכנו, וקוראים ויחל כבכל תענית ציבור, לזיכרון התעניתים שתענו בימי המן. שואל אשר, שואל ארוך השולחן, ולמה לא נעשה זכר להג' ימים שהתענו? באמת, כמו שאתה אומר. משום דן גוזרים גזרה על הציבור שקשה לעמוד בה. נו, אי אפשר, מה לעשות? זה גזרה שאי אפשר לעמוד בה, אז אתה לא יכול לגזור. אז נשארנו רק עם יום אחד ולא שלושה. ולמה לא בניסן ובאדר? כי בניסן יש לנו סיבות אחרות. אז באותה שנה היה פיקוח נפש. היו חייבים לצום. אבל לדורות אתה לא יכול לקבוע צום בחודש ניסן שהוא כולו בסימן של שמחה. אז מקדימים את זה קצת לאדר, שזה ממין העניין. אז יצאנו משלושה ימים בחודש ניסן, הקדמנו את זה לחודש אדר, צמצמנו את זה ליום אחד, אבל אני מזכיר לך שיש חסידים ואנשי מעשה שצמים שלושה ימים. יפה. תדלגו רגע, תדלגו שנייה, תסתכלו רגע. שולחן ערוך, תדלגו רגע לשולחן ערוך, זה שתי מקורות למטה. תראו את השולחן ערוך, סעיף ב', מתענים בי"ג באדר וכולי וכולי וכולי, והוא מביא כאן את כל ה... ותענית זו אינו חובה.
כי זה זכר, ולכן יש להקל בבית הצורך. אבל תראו בסעיף ג', יש מטענים ג' ימים זכר לתענית אסתר. נפסק בשולחן ערוך. יש כאלו, הלכה בשולחן ערוך, לא חומרה של קבלה. הלכה בשולחן ערוך, יש כאלו שמטענים שלושה ימים, מתי הם עושים את זה? אחרי פורים, שני, חמישי, שני. אחרי פורים. בין פורים, כי זה צריך להיות כמה שיותר קרוב למה, לאיזה חודש? לניסן. אז בין פורים לראש חודש ניסן, יש לך בדיוק שני, חמישי, שני, הם מטענים שם שלושה ימים, זכר לתענית אסתר. עושים, זה ברור עושים, זה חלק. וחוץ מתענית אסתר, הם עושים גם שני, חמישי, שני, כדי להשלים שלושה תעניות, זכר לתענית אסתר. אז אני מסכם עד כאן. עד כאן היינו שני תעמים הלכתיים. טעם אחד, מתענים, י' ג' באדר, זכר לתענית שהייתה בזמן המלחמה. והיה יום הפחד וכו'. טעם שני, אומר הרמב״ם, מה פתאום בימי המלחמה? זה מתענים, זכר לתענית שלושה ימים שאסתר עשתה. ולמה לא שלושה ימים? כי זה, הציבור לא יכול לעמוד בזה. למה לא בניסן? כי זה חודש השמחה. אז הקדמנו את זה לאדר וכו'. אבל נשאר מזה רושם. מהו הרושם? הרושם הוא אותם חסידים ואנשי מעשה שצמים שלושה ימים. עד כאן שני טעמים הלכתיים. עכשיו בואו ניכנס עוד טיפה פנימה לטעמים טיפה יותר על דרך הפנימיות והסוד. הכל בו אומר, ומלבד אלו ארבע עצומות, נהגו ישראל להתענות בי"ג באדר זכר לתענית שגזרה אסתר בימי המן, שנאמר דברי עצומות וזעקתם, והוא תענית של שמחה. ולזיכרון הנס קיבלו בשמחה באותה שעה עליהם ועל זרם, ותענית זה נקרא תענית אסתר, זה קשור כבר לטעם שאמרנו מקודם ברמב"ם. עכשיו בואו נראה את המגיד מישרים, תשימו לב. הרי אנחנו אומרים פורים כפורים. פורים מקביל ליום הכיפורים. אבל בנהפוך, מה קורה ביום כיפור? ביום כיפור אנחנו אוכלים בתשיעי וצמים בעשירי. וזה נחשב יחידה אחת. למה אוכלים בתשיעי וצמים בעשירי? שזה הרבה טעמים. אחד הטעמים אומר, אנחנו אוכלים בתשיעי כדי לתקן את הגוף, לבנות את הגוף, להכין את הגוף היטב לצום, ואז אנחנו יכולים לצום. כאילו כדי שלא יהיה לנו קשה מדי לצום, אנחנו קודם כל אוכלים, ואז כאילו הצום יותר בנחת. כלומר, יש לנו כאן מבנה שקודם כל מתקן את הגוף, ואחר כך מתקן את הנשמה. עכשיו, פורים הוא יותר עמוק. יותר עמוק. קודם כל אתה מתקן את הנשמה, בדברי הצומות וזעקתם, בתענית אסתר, ואחרי שתיקנת את הנשמה, אתה מסוגל לרדת עד למטה ולתקן את הגוף. איך? על ידי? על ידי השתייה. על ידי השתייה. בפורים הרי המצווה היא לאכול ולשתות ויין וכו'. אז כדי להצליח לתקן למטה כמה שיותר, צריך לפני כן להכין למעלה כמה שיותר. כמו שפעם ראינו ברבי נחמן, רבי נחמן אומר, הירידה היא תכלית העלייה. אתה עולה למעלה כדי שתהיה מסוגל לרדת עוד יותר למטה ולתקן שם. אז בפורים זה יותר עמוק. בפורים אנחנו קודם כל צמים, מכינים את הנשמה, ואז מסוגלים לרדת ולתקן את הגוף. כי מה עושים ביום הפורים? שותים ואוכלים, מה זה? זה עוללות. אנחנו מתקנים את הגוף עצמו, הגוף היהודי הוא קדוש. אומר המגיד מישורים, מי זה המגיד מישורים? זה המלאך שהיה נגלה אל הבית יוסף. הנה, אז הוא נגלה אליו אור י' ג' באדר שני. הלא לך למינדה, אתה צריך לדעת, כי בימי הפורים בדל פסח מותר לשתות כל יין שירצה האדם להתענג ולהתפנק. יש לילות שהם שמורים, אין רשות לסית רעך לשלוט בהם. ליל הסדר, לילה משומר מן המזיקים. שמור לגמרי. וגם ליל פורי. ומפני שסמאל וחיב יבישה, הצד האחר, דרכם להכניס שמחה בליבות בני אדם, ולתת בליבם לאכול ולשתות, ואחר כך עולה ומסתין. הסמך מהם אומר, יאללה, אין בעיה, תשתו, בחבו, תשתקרו, אין בעיה, עליי, עליי, היין עליי, הוודקה עליי, הבירה עליי. פעם הייתי בבית כנסת שכלשהו, ניגש אליי איזה יהודי כזה, קצת מסתול. אומר לי, מה זה יעקב? אני אומר לו, מה זה יעקב? אומר לי, זה ראשי תיבות, יין, ערה, קוניאק, בירה. וזה היה נראה שהוא שתה את כולם לפני שהוא בא לדבר איתי. עבר על כל הסדרה. אז
אז הוא אומר להם, תשתו, חופשי. אחרי שהם גורמים לשתות, הוא עולה ומקטרג לקדוש ברוך הוא אומר, תראה את הבנים שלך. בוא את המקדש חרב, פולארד בכלא, וזה וזה, והם שותים, עושים הילולה וחינגאות. הוא כאילו דופק אותנו פעמיים, הוא גם נותן לנו לחגוג, ואחרי זה עולה ומסתין. אנחנו מקדימים תרופה למכה. לפני החגיגה, מה אנחנו עושים? מתענים. כדי שנדע שכאילו אנחנו אומרים, השתייה שלנו היא לא עוללות, היא עבודה. עכשיו אני אגיד לכם עוד משהו מדהים. זוכרים את פורים כפורים? נכון? יש כאלה שאומרים הפוך בדיוק. וזה קצת, זה נכון על פי דברי הנטורופטים. זה ידוע שהרבה יותר קשה לצום אחרי שאתה אוכל הרבה. אז יש כאלה שאומרים שביום כיפורים אנחנו בכוונה אוכלים בתשיעי הרבה כדי להגביר את העינוי, כי כתוב וינתם את נפשותיכם. אז גם כאן, כל מי שמכיר, אולי בירושלים זה פחות נדיר, אבל עכשיו במרכז היה לנו פעמיים פורים, כמעט ברצף או שלוש, פורים במוצא שבת. כשאתה מגיע לפורים מבסוט אחרי סעודת שבת, הרבה יותר קל לשתות ככה. לשתות על בטן ריקה זה, זה יכול להיות תקלות חמורות. אז מי רוצה לשתות אחרי בטן ריקה? אתה רק רוצה ללכת אחרי צום, להסין את הראש, טיפה לנוח, איזה כוס קפה. לא, בוא, תשתה יין, תשתה וודקה. זה עבודה. זה ממש עבודה. זה לעבוד השם מתברך. זה לא דבר שאתה זורם אליו. זה לא איזה סעודת משתה ואיזה כוס יין וכל זה. זה ממש עבודה, כי זה על בטן ריקה. אז אומר המגיד מישרים, כדי לסלק את הכיתרוג של השטן, כן, שיגיד שאנחנו שוכחים את השם מטבח, אנחנו מתענים קודם. ועצם התענית גורם את זה שגם קשה לנו לשתות. זה לא משהו שהוא זורם. כן? וזה סוד התענית שמתענים ביוד ג' באדר, והוא להכניע כוחו מלהסתין. וזהו סוד מה שמתענים הבכורות, והיסטנסים מצד בני אדם אחרים בערב פסח. ואתה, מפני שישראל חייבים לשתות ארבע כוסות בליל פסח, וכדי שלא יסתינו עליהם, סמכים ונחש, נועדים להתענות בערב פסח להכניע כוחם, ולהראות שכשישראל שמחים ושותים בימים האלו, אינו חס וחלילה להשלים תאוות היצר הרע, אלא לעבודת קונינו, שהרי הם מקדימים להתענות קודם לכן להכניע תאוות היצר הרע. מהי השתייה של פורים? איזה מין עוללות? איזה מין שמחה? יש, כן, בדיחה על, על המתנגדים. למה? למה? יש שלושה פסוקים במגילת אסתר שקוראים אותם במגילת איכה. מכירים? אה? יש את הפסוק, והשקוט בכלי זהב מכלים שונים ועוד. אז אומרים למה? זה כדי שגם למתנגדים יהיה להם קצת שמחה. אז אם ככה שואלים, אז למה לקרוא את כל המגילה במגילת איכה? כדי שזה לא יהיה עוללות. יותר מדי. יותר מדי התלהבו. אז אני אומר, זה הדבר הזה, הוא... הוא בעצם מברר שאנחנו שותים בפורים כי זה עבודה, זה ממש עבודה, זה לא דבר קל. אז זה כבר טעם שלישי. ועכשיו הטעם הרביעי. תענית אסתר. אלה המילים. תראו, יש המון מקבילות בין אסתר ומרדכי לבין יוסף. ממש, כדאי פעם לעשות שיעור שלם רק על זה, על המקבילות בין אסתר ומרדכי לבין יוסף. לדוגמה, הוא מרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, תכלת וארגמן, ותכריך בוץ, והעיר שושן צהלה ושמחה. יוסף יוצא מלפני המלך פרעה, לבוש ברביד הזהב, ומרכבת בבגדי שש, ומרכבת המלך. הם שניהם יוצאים מלפני המלך. יש המון המון הקבלות. חלק מהקבלות הן מאוד מאוד יפות. חלק מהקבלות הן נוראות. למה? אנחנו קוראים את המגילה עד הנקודה שבה האיום על היהודים נגמר. ומה קורה ליהודים? כל בסדר. חוזרים חזרה לבתים, יש להם משתה, ססון, שמחה, כל טוב. יש רק מישהי אחת שנשארה מאחור. איך קוראים לה? אסתר. היא ממשיכה לחיות עם התמה והערל הזה עוד אולי 40 שנה, 50 שנה. היא איתו. היא לא חוזרת הביתה. היא לא מגיעה, היא נשארת שם. סוכן המוסד הסמוי שיצא כדי להציל את מדינת ישראל, גמר להציל אותה, וברגע הזה מדינת ישראל נתקעת את הקשר ואמרה לו, אתה לא יכול לחזור. אם תחזור, תחשף. פשוט נתקעת את הקשר. לכן אמרתי לכם שהזדמן לי ספר, כי יש פה, סתובב פה בחדר רמי, ספר על אלי כהן, זה מין מהדורה חדשה, אז ככה עברתי אליי קצת היום. כאילו, אתה סוכן שנתפס, זהו.
אז אלי כהן נתפס. פה מדובר על לא אחת שנתפסה, היא פשוט לא יכולה לצאת. יוסף הצדיק, השליחות שלו, מה היא? להציל את, את המשפחה שלו מהרעב. אין בעיה. בסדר גמור, הוא הציל אותה מהרעב. אתם יודעים בן כמה הוא היה כשהוא הציל את המשפחה שלו מהרעב? הוא היה בן 40. בן כמה הוא נפטר? בן 110. 70 שנה! כל האחים לומדים תורה בגושן. כולם אצל יעקב אבינו. ואיפה יוסף? דיפלומט אצל מלך מצרים. פעם בתערוכת דיפלומטיה כזאת, ופעם בנשף כזה, והוא צריך לדבר מצרית כל היום, וזה מעניין אותו כקליפת השום ופחות מזה. הוא רוצה להיות עם אבא, הוא לא יכול. יש גבורה לפני המעשה, יש מסירות נפש לפני המעשה, ויש מסירות נפש אחרי המעשה, שאף אחד לא יודע אותה. אתם יודעים, זה כמו יש, כשמעיפים לוויין לשמיים, אז יש טיל, שעליו רכוב הלוויין, והטיל הזה יש לו כל מיני חלקים. כל מיני חלקים. ויש חלק שהוא אף, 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 גמר, נפרד, מתקלה ונופל. כמו טיל כזה שיש לו, ועכשיו אף אחד לא מתעניין בו מה קרה איתו. אז אסתר היא כמו איזה מין טיל שכאילו אף, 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 וזהו. והיא גמרה את התפקיד שלה. עכשיו כאילו זה הולך הצידה. אנחנו עוד רגע נלך לרקוד ולשמוח ולשתות ולזה. והיא, איפה היא? היא בתוך הארמון. היא כלואה. היא בשבי. זו אולי הסיבה העמוקה למה לא אומרים הלל בפורים, כי אי אפשר להגיד הלל שהגיע, על נס שהגיע מבת ישראל שנשארה שבויה אצל איזה גוי תמה. זה לא נס. הלל אתה אומר על חנוכה. על בת ישראל יש גרסאות שמרד חנוכה התחיל מזה שהמכבים מרדו בעקבות זה שרצו לקחת את אחותם. על בת ישראל שלא לא נלקחת. אבל בת ישראל שנלקחת, איך אתה יכול להגיד את הדבר הזה הלל? תענית אסתר דקה לפני, כאילו, במובן מסוים זה מזכיר את יום הזיכרון לפני יום העצמאות. למשפחות שקולות, שלא נדע, אבל המעבר הזה הוא קשה מאוד. כאילו, רגע אחד כל העם איתם, ופתאום ביום העצמאות, אבל בכוונה זה מחובר, כדי לומר, להם ולנו קודם כל, שנייה לפני שאנחנו נכנסים לחגיגות, בואו נזכר בזכות מי אנחנו יכולים לחגוג. לא נפריד את הימים האלו, אלא נחבר אותם. שנייה לפני שנכנסים לתענית אסתר, לפורים, סליחה, ולכל החגיגה והדברי תורה והסעודה הטובה, בואו נזכר שאסתר מעולם לא יכלה לחגוג את פורים. מעולם. ובואו נזכר שיוסף, כדי ללכת ולקבור את אבא שלו, הוא צריך להתחנן לפרעה שייתן לו פס. כי פרעה לא רוצה לתת לו. הוא בבית כלא. מזהב אמנם, אבל בית כלא. בואו נראה לרגע אחד את התפילה של אסתר. המדרש מביא את תפילתה של אסתר. זה מסמך מרתק, מה שאני אומר. ובעת ההיא, הייתה אסתר נפחדת מאוד מפני הרעה אשר צמחה בישראל, ותפשוט בגדי מלכותה ואת תפארתה, ותלבש שק ותפרע שיער ראשה, ותמלא אותו עפר ואפר, ותענה נפשה בצום, ותיפול על פניה לפני השם, ותתפלל ותאמר. עכשיו התפילה שלה. מה, על מה היא מתפללת? הכלל ישראל. השם אלוהי ישראל אשר משלת ממקדם ובראת את העולם. עזור נא אמתך אשר נשארתי יתומה בלי אב ואם. נערה יתומה, שגם הדוד שלה שגידל אותה, גם ממנה נלקחה, והיא חיה עם התמה והערל הזה לבד. משולה לענייה, שואלת מבית לבית, כן אנוכי שואלת רחמך מחלון לחלון בבית אחשוורוש. זה בית כלא, היא לא יכולה אפילו להתפלל אין לה איפה, כי הכל מלא טומאה והכל מלא, אז היא מנסה דרך החלון לראות פיסת שמיים. ואתה השם הצליחה לה לעמתך הענייה הזאת, והצילה את צון מרעיתך מן האויבים האלו, אשר קמו עלינו, כי אין לך מעצור להושיע ברב או במעט, ואתה אבי יתומים, עמוד נא לימין היתומה הזאת. אשר בחסדך בתך, הותנה אותי לרחמים לפני האיש הזה, כי יראתי והשפילהו לפני, כי אתה משפיל גאי. נערה יתומה, שהחליטה שהיא כבר אין לה חיים בכלל. זה, ותלבש אסתר מלכות, הכוונה, אם היה לה עוד איזה תקווה, שעוד פעם יודעו, תצא מפה, הוא היה חשבירו שימות, זהו, גמר. אשר עבדתי, עבדתי. נמחקת לגמרי, לפני המעשה, וגם אחרי המעשה. כשאנחנו נלך לחגוג ולשתות, היא תישאר שם. אנחנו זוכרים את זה? זאת ישועה, אסתר, היה לה איזה מין הברקה אחת, אבל אחר כך, שנים, עשרות שנים, היא צריכה לחיות
לסבול אחרי, היא כבר מבינה שהיא גמרה את התפקיד שלה, היא כבר גמרה שאת החלק שלה בטיל היא כבר זהו, היא סיימה. עכשיו היא באה, אין כבר את, את יוסף, כל עוד האחים לא מגיעים, אומר אם יגיעו, ירעב, אבל זהו, הנה, כולם הגיעו, כולם פה, התפקיד שלה נגמר, אבל עכשיו הוא כאילו, הוא שבוי פה, הוא לא יכול לצאת. וזה הגבורה אחרי המעשה. זאת מסירות נפש מסוג אחר לגמרי לגמרי, הרבה יותר נמחקת ונמהלת. וזכר לדבר הזה, אומר כאן המדרש, זה עוד טעם למה אנחנו נטענים את תענית אסתר, כדי לזכור אותה. ולמה המגילה גם נקראת מגילת אסתר, כי זה דבר טיפה יוצא דופן. לא מרבים לקרוא ספרים על שם נשים בתנך, אלא אם כן הסיבה מובהקת. לדוגמה, מגילת רות, זה ברור שרות היא הדמות המרכזית במגילת רות, נכון? אז נקרא מגילת רות. אבל במגילת אסתר, בוא נאמר שיש שתי דמויות שהן שקולות. אחת לשנייה. מרדכי ואסתר. והם גם כתוב שהם כותבים את המגילה ביחד. ותכתוב מרדכי ואסתר את כל דברי האיגרת. אז אפשר כמעט להגיד, אולי שורת הצניעות אפילו, זה לכתוב, קורא לזה מגילת מרדכי. למה אתה קורא לזה מגילת אסתר? קוראים לזה מגילת אסתר על שם מרדכי. הוא המשיך לחיות את החיים שלו. הוא המשיך לחיות כיהודי וזה, ולראות. קוראים לזה על שם השבויה. על שם האיש שאין לה זכר בעצם. שאין לה ילדים, יש לה ילד אחד מהגוי הזה, אבל אין לה, לא צריכה להמשיך את הזרע שלו, לא צריכה להמשיך את לבנות בית נאמן בישראל, לא, היא כאילו נמחקה לגמרי, לפחות זכר לדבר הזה, נעשה מגילת אסתר, ונתענה תענית אסתר, הצדעה ללוחמת המוסד הראשונה, שמעולם לא חזרה, מעולם לא חזרה לבסיס, אלא מילאת המשימה שלה, והיא גם אולי ידעה את זה מראש, שברגע שהיא תצליח, המדינה תכחיש את הכל קשר. ותגיד לה, זהו, את מילית את משימתך, ויש סוכנים כאלה אולי גם עד היום, שברגע שהם מצליחים, זהו, הם, יש סוכני מוסד שהוצאו להורג כערבים. אף אחד ידע שהם יהודים. אלי כהן לפחות ידעו שהוא יהודי, כלומר, גילו שהוא יהודי והרגו אותו, ותלו אותו כיהודי, אבל יש סוכני מוסד שתלו אותם, והם שמרו על הזהות הבדויה שלהם, והם תלו אותם כערבים, ואף אחד חוץ מאנחנו, רק אנחנו יודעים שהם, הוא הערבי שקבור שם איזה קבר, הוא בכלל סוכן מוסד יהודי. כלום. אתה הולך לשליחות ואתה יודע שאתם יודעים, בצבא יש המון, קורה משהו, אז יודעים, ויש איזשהו, אבל כשאתה יוצא לאדם שאומרים לך, תקשיב, אומרים לך מראש, אם תתפס, אנחנו נכחיש את הקשר איתך. אם יארגו איתך, לא נבוא לעזור לך. זה נטו מחוק לגמרי למען כלל ישראל. סוכנת המוסד הראשונה הזאת היא אסתר. לזכר הסוכנת הזאת ולזכרם שכל הסוכנים ממנה והלאה שמסרו את עצמם למען כלל ישראל בלי שהם יכלו אחרי זה לחזור חזרה, אנחנו מתענים את תענית אסתר. תזכו וימצאו, פורים שמח.